שופר שלום. שלום וברכה. רציתי לארגן הרצאה של הרב אמנון יצחק בעיר שלי. בשמחה. שארגן את ההרצאה הזאת זכה בגדול, כי כל השינוי שיחול בכם וכל המצוות שתעשו והכל, אתם תזכו וגם הוא יזכה. אדם שמארגן הרצאה הוא בטוח בין העולם הבא. ורבי עקיבא אמר על הבן שלו שהוא בין העולם הבא בגלל שזיכה את הרבים. זאת אומרת הבטחה, מי שמזכה את הרבים, מי שעושה הרצאה הוא בין העולם הבא. עכשיו לא כל אחד יכול לעשות הרצאה, אני יודע. אבל יש אפשרות למי שלא יכול לעשות את הרצאה שכולה זכויות שלו, להיות שותף בקרן הרצאות. זאת אומרת, זה קרן ששמים שם 500 שקלים, אתה יש לך מניה בקרן.
ועושים מהכסף הזה הרצאות. מי שלא יכול להשלים הרצאות וכו' וכו', הם אוספים ועושים מזה הרצאות. ויש לך חלק יחסי כנגד החלק ששמת לזכות לחיי העולם הבא. זאת אומרת, כל בן אדם יכול להיות בגדר מזכה הרבים, שיהיה לו חלק לעולם הבא. כל מילה שאני אומר היא כתרייג מצוות על פי הדין. כל מילה של תורה, תורה שכולה כנגד כל המצוות, תרייג. אז תארו לכם כמה מצוות יש למי שזכה שההרצאה נעשתה על ידו, כמה דיברתי, כמה אני אחזור על זה בשידורים חוזרים, כמה אנשים ישמעו, תכפילו בתרייג, חוץ מאם ישתנו במעשים, ישמרו שבת, ישמרו טהרה, ישמרו וישמרו וישמרו, הכל הם בזרעם עד סוף הדורות של מי שהשקיע. מה שכרו של אדם שמארגן הרצאה? בין העולם הבא. ומה שכרו של אחד שתורם להזכיר את העולם? בין העולם הבא. ואלה שעוזרים ותולים מודעות ומסייעים בכל מיני בין שיתות. העולם הבא. עכשיו רבי עקיבא אמר שמי שמזכה את הרבים הוא בין העולם הבא. אז לכן אין לך יותר מזה, זה גרנטי. מי רוצה לעשות תשובה שירים את היד? ברחמותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון דוד שלמה וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את כל מי שחוזר בתשובה אמיתית, שיחתם בספרן של צדיקים גמורים, יזכה לכל הטובות בעולם הזה ולעולם הבא, וישפיע על אחרים ללכת בדרכו האמיתית. אמן כן יהי רצון.